אחד מהמאכלים המפורסמים ביותר זה הסופגניה. כן, סופגניה שנוהגים לאכול אותה בחנוכה. למה? דרך אגב, הסיבות שאוכלים סופגניה בחנוכה זה כיוון שסופגניה מטוגנת בשמן. כידוע, סופגניה היא מטוגנת בדרך כלל בשמן, ולכן אוכלים איזה זכר לנס פח השמן, שפח השמן שמצאו אותו בחנוכה, יש בזה עניין לאכול דברים מטוגנים בשמן, ולכן סופגניה שהיא מטוגנת בשמן, יש עניין לאכול אותה בחנוכה. יש עוד סיבה שמביאים, על פי מה שהגמרא אומרת בעבודה זרה דף מ"ב, שאומנם החשמונאים הצליחו לתאר את המקדש, חוץ מאבני המזבח. את אבני המזבח הם לא הצליחו לתאר. כן, ואז על זה הם הצטערו מאוד שהם לא הצליחו לתאר את אבני המזבח. ולכן הם תקנו שיאכלו דברים שמברכים עליהם על המחיה. למה? כי בעל המחיה מפורש על מזבחיך. בברכת המזון אנחנו לא אומרים על מזבחיך. איפה אנחנו אומרים את זה? אומרים את זה בעל המחיה. לכן תקנו לאכול דברים שמברכים עליהם מזונות כדי שאפשר לומר על מזבחיך. עוד טעם, למה דווקא את זה? למה זה דווקא בדברים שמוזכרים על המזבחיך? כיוון שאנחנו עושים בחנוכה, יש חנוכת המזבח. חנוכה, מה היום בו חנוכה, לכן אנחנו גם קוראים מזמור שהיא חנוכת הבית לדוד, למה היה בו חנוכת המזבח. אגב, שזה מה שכתוב, שזה גם בקפאי בכסלב, היה גם את חנוכת המזבח, דהיינו סיימו לבנות את בית המקדש בזמן גם משה רבנו. אמנם הקימו אותו בניסן, אבל סיימו לבנות אותו בקפאי בכסלב. ראינו חנוכת המזבח היה גם בקפאי בכסלב, לכן יש עניין לאכול את הסופגניה, שאומרים בעל מזבחיך, שזה דברים שקשורים דווקא לעל המחיה, וזה קשור לחנוכת המזבח. על כל פנים, יש בסופגניה הרבה הרבה דינים שצריכים לדעת. קודם כל, מה מברכים על סופגניה? סופגניה שרואים אותה, מה מברכים עליה? אז אפילו שסופגניה היא נראית ככה גדולה ונראית ככה שמנה עם לב, או איזה לחם, אבל תדעו לכם, סופגניה, כיוון שאנחנו אומרים עכשיו סופגניה שמתגנים אותה בשמן, כיוון שמתגנים אותה וגם הטעם שלה הוא מתוק מאוד, אז כיוון שכן מברכים עליה מזונות, כמו שיש לנו כלל במה שפסק מרן בזמן קס"ח, שיש לנו שלוש דברים שפת הבא בכסנין, או שזה נקסס, או שזה כיסים, או שזה מעורב בדבש. ופה זה מעורבב בכל מיני, לא דווקא דבש, דברים מתוקים וכאלה, אז לכן מברכים על זה גם הטעם ניכר, צריך שיהיה הטעם ניכר, ככה פסק מרן עובדיה, צריך שיהיה הטעם ניכר בעיסה, וכיוון שכאן הטעם ניכר והמתיקות של הסופגניה מאוד ניכרת, כמו מי שיודע, סופגניה היא מאוד ניכר המתיקות בעיסה, ולכן מברכים עליה בורא מיני מזונות. וכמובן, כל דבר שמברכים על המזונות בתחילה, מברכים עליו ברכה מן שלוש, דהיינו על המחיה, בסוף של האכילה. עכשיו, בעיקרון, אדם שאוכל סופגניה מטוגנת בדבש, או מטוגנת בשמן, לא משנה מה, כמה שתאכל, לא מברכים על זה ברכת המזון. אפילו שבדרך כלל, אדם שאוכל דברים של מזונות, דהיינו פת הבא בכסנין, אם הוא יאכל יותר מ-4 ביצים, כל ביצה היא 18 דרהם. דרהם זה 3 גרם, ככה דעת הרב עובדיה. דרהם זה 3 גרם, 18 כפול 3 זה 54. דהיינו כל ביצה היא 54 גרם. 4 כפול 54, 216 גרם. במילים אחרות, 72 דרהם זה כפול 3 גרם, זה יוצא גם 216 גרם. אדם צריך לאכול 216 גרם פת הבא בכסנין כדי שיהיה לו קביעות סעודה להתחייב בסעודה. במאמר מוסגר צריך לדעת שזה מחלוקת גדולה בראשונים. דהיינו השולחן ערוך בסימן תפרש מבית בכלל פסק כמו הרמב״ם, שמה הרמב״ם סובר שקביעות סעודה זה 3 ביצים, כל ביצה 54 גרם, ביחד זה 162 גרם. לא כמו דעת רש"י ש-4 ביצים, אבל כיוון שיש דעת רש"י שזה 4 ביצים, במילים אחרות 216 גרם, אז אנחנו חוששים לסבל, אפילו נגד מרן כמו שדעת הרב עובדיה, אנחנו חוששים לסבל, דהיינו לספק ברות להקל, אפילו נגד מרן, ולכן אנחנו לא מברכים על קביעות סעודה רק אם אכלנו 4 ביצים, במילים אחרות 216 גרם. אבל צריך לדעת שלכתחילה לא יכניס את עצמו לספק הזה, דהיינו לא יאכל מ-3 עד 4 ביצים, או פחות מ-3 ביצים, או יותר מ-4 ביצים. במילים אחרות, או פחות מ-162 גרם, או מעל 216 גרם. זה כל זה עניין פת הבא בכסנין. אבל אנחנו פה מדברים על סופגניה, וסופגניה זה מטוגנת. וכל דבר שמטוגן לא שייך בו העניין הוא של קביעות סעודה. למה? כיוון שהגמרא בפסחים ל"ז מביאה, על פי מה שכתוב, אומנם זה קללה, שימו לב, כתוב בפסוק, בחומש ויקרא, פרק כ"ו,
כתוב שם, ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד. לומדת הגמרא, מה זה ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד? מפה לומדים שאפייה זה מה קרוי לחם, רק אפייה בתנור. ואפו 10 נשים לחמכם, איפה? בתנור אחד. דיינו, איפה יש לחם? זה רק אפייה ובתנור. איפה אפייה ובתנור? זה נקרא לחם. כל השאר, דבר שבתיגון או בבישול, לא נקרא לחם, ולכן אי אפשר לקבוע עליו סעודה. קודם כל, תראו, זה דבר יפה. אפילו שזה סוג של כללה, מה זה סוג? זה הפסוק שם מדבר על עניין של כללה, השם ירחם. אנחנו לומדים פה הלכה מאוד מאוד חשובה. הלכה שהיא מסתעפת להרבה דברים, אנחנו לומדים מאיפה? מכביכול, מכללה שכתובה בתורה. אז אנחנו רואים כמה התורה היא, אפילו שזה כללה, אנחנו לומדים על עניינים של ברכות. על כל פנים, אנחנו לומדים מזה, ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד, שצריך שתהיה אפייה בתנור, ואז נהיה נחשב לחם. לכן כל דבר שהוא בתיקון ובבישול, לא שייך בו עניין של לחם, ואי אפשר לקבוע עליו סעודה, ואפילו תאכל ממנו כמה שתאכל, לא תתחייב בברכת המזון. לכן סופגניה שמתוגנת בשמן, אפילו תאכל מעל 214 גרם, תאכל 5 ביצים, 6 ביצים, כן, שאנשים אוכלים לא יודע כמה סופגניות, לא משנה הבריאות עכשיו, אוכלים הרבה סופגניות, אתה לא מתחייב בברכת המזון, כיוון שזה בתיגון, וכמו שאמרנו, בתיגון לא מתחייב, זה כמו אדם שאוכל מקרונים הרבה, למה? כי מקרונים זה בישול, אדם שאוכל דברים שהם בבישול, גם כמה שתאכל, לא תתחייב בברכת המזון, כי תיגון ובישול זה לא נקרא לחם. לכן בסופגניה לא נקראת לחם לעניין הזה של לאכול כמה שתאכל, תישאר עדיין בעניין של על המחיה ובזנות בתחילה ועל המחיה בסוף. כל זה בסופגניה מתוגנת, שימו לב. היום יש כאלה בגלל הבריאות אוכלים דווקא סופגניה אפויה. כן, יש סופגניות כאלה אפויות, בלי שמן. ואז אם כן, פה כבר נהיה בעיה אחרת. אדם בסופגניה אפויה, אומנם בברכה הראשונה זה נשאר בבורא בזנות. למה? כמו שאמרנו, כיוון שיש זה טעם של מתיקות, ואז אם עדיין נשאר פעדה בכסנים, זה נהיה מזונות, דהיינו, שמברכים על זה מזונות בתחילה ועל המחיה בסוף. אבל אם אתה אכלת יותר מכדי קביעות סעודה, דהיינו, כמו שאמרנו עכשיו להלכה זה 4 ביצים, ואז ממילא נחשב לך קביעות סעודה, כיוון שזה נהיה באפייה בתנור. בזה יש בעיה גדולה, ומי שאכל יותר מ-4 ביצים, דהיינו מעל 216 גרם, נחשב לו קביעות סעודה, הוא צריך לברך על זה על ברכת המזון. ובדרך כלל מה שהם אוכלים בחנויות זה בתיגון, אבל אם אדם יודע, כתוב על זה סופגניות אפויות, אם מי שאכל יותר מ-4 ביצים, דהיינו 216 גרם, חייב בברכת המזון. וכמו שאמרנו מקודם, סופגניות אפויות, צריך לשים לב, לא לאכול מ-162 ל-214 גרם, כי זה מחלוקת ראשונית, כמו שהזכרנו, לא טוב להיכנס, להכניס את עצמו בראש ואת ראשו בכל המחלוקת הזאת. אז אנחנו נסכם. סופגניה רגילה שמתוגנת, מברכים עליה בהתחלה מזונות ובסוף על המחיה. לא משנה כמה תאכל, תישאר תמיד על המחיה. למה? כי היא מתוקה. אם אדם יגיד לך סופגניה שהיא לא מתוקה, זה כבר שאלה אחרת. בדרך כלל סופגניה היא מתוקה מאוד, ונרגש טעם מתיקות, והרב אדם מדגיש צריך שיתמות טעם של המתיקות, ולכן מברכים עליה בתחילה מזונות, ובסוף על המחיה לא משנה כמה תאכל. ואם סופגניה שהיא אפויה, אז בתחילה מזונות כיוון שהיא מתוקה. ובסוף, על המחיה. אבל אם אכל יותר מ-216 גרם, כבר דינה כמו לחם, וצריך ממש ליטול ידיים, ולברך על זה המוציא, ולברך בסוף ברכת המזון, כדין לחם ממש. כי זה נקרא קביעות סעודה. וכמובן, כמו שאמרנו, כדאי מאוד לא להכניס את עצמו לספק, ולכן או שאוכל פחות מ-162 גרם, או מעל 216 גרם. זה לעניין הברכה הראשונה והאחרונה. עכשיו יש עוד דבר מיוחד לגבי הפרשת חלה, מי שמכין סופגניות צריך לדעת שסופגניות, כיוון שהן מתוגנות, אז מעיקר הדין היא פטורה מחלה, כי חלה חייב רק בדבר שהוא לחם, ולחם אמרנו שקרוי, כמו שאמרנו מקודם, רק דבר שאפוי בתנור, ולכן פטור בעיקרון, הסופגניה פטורה מחלה מעיקר הדין, אבל כיוון שיש בזה מחלוקת, כיוון שבלילתה עבה של הסופגניה זה כמו בצק של לחם, כיוון שהוא עבה, ולכן יש בזה מחלוקת, לכן טוב להפריש לזה בלי ברכה, אסור לברך משום שיש פה ספק ברכות להקל, לכן אין לברך על הדבר הזה. לכן אדם שהוא בא לעשות את הסופגניה, אם הוא עושה סופגניה ועושה בלילה אהבה, אז כטוב שיפריש חלה בלי ברכה, כדי לצאת לחובת כל הדעות. אבל לברך אסור, למה? כיוון שמתגנים אותה וכיוון שמתגנים, כבר לא שייך העניין שקרוי לחם. ולכן, אם הוא באמת אופה את הסופגניה, כמו שאמרנו שאפייה כן קרוי הלחם,
לכן אם הוא אופי סופגניות, צריך לברך על הפרשת חלה ולעשות הפרשת חלה בברכה. למה? כי זה כבר נהיה כמו לחם, והדברים פשוטים. ויש עוד דין לגבי שבת, מי שרוצה לניח סופגניה, לחמם אותה לגבי פלטה בשבת. זה דבר מאוד חשוב לדעת, שמי שרוצה לחמם סופגניה על הפלטה בשבת נעדין. עכשיו אדם יגיד לך, יש לנו מרן בשני ותחת, שאין בישול אחר בישול, אפילו בישול אחר אפייה, לא משנה אין בישול לא אחר בישול, ולא אחר אפייה, לא אחרי תיגון, לא אחרי צלייה, ככה אנחנו תופסים לפי דעת השולחן ערוך. יש בזה גם זה מחלוקת אחרונים, אנחנו תופסים על השולחן ערוך שמעיקר הדין אין בישול אחר אפייה ולא אחרי צלייה. ולכן לכאורה מבחינת הסופגניה עצמה אין שום בעיה להניח אותה לגבי הפלטה. אבל מזריקים לתוך הסופגניה ריבה. מה זה ריבה? ריבה זה דבר נוזל. ומה שאמרנו אין בישול אחר בישול זה רק בדבר יבש, בדבר לך כן יש בישול אחר בישול, אז לכאורה יש בזה בעיה. אז הרב עובדיה כתב, כיוון שהערות הריבה עם הדבר מועט, ולכן כיוון שהוא מועט מורכז במקום, אפילו שהוא מורכז במקום אחד, וכיוון שהוא מועט לגבי הסופגניה הוא בטל אליו, ואז נחשב רובו יבש, וכיוון שהוא רובו יבש מותר להניח את הסופגניה על גבי פלטה. ככה דעת הרב עובדיה. אבל צריך לשים לב, הרב עובדיה דיבר על ריבה רגילה. ריבה רגילה, מה זה ריבה רגילה? ריבה ידועה שמבשלים אותה לפני. ריבה, מה שאנחנו מכירים, עושים אותה בבישול, ואז היא נחשבת ריבה. כן? כמו בדרך כלל כל הריבות. ואז שמזריקים אותה, זה נחשב בישול אחר בישול בנח. בזה הרב עובדיה הקל שאפשר להניח אותה על גבי פלטה. אבל, כמו ששמעתי מכמה רבנים, שהיום, בהרבה מאפיות, לוקחים את הריבה של הסופגניה, מוסיפים לה מלא מים לפני שמזריקים אותה, כדי שתהיה קלה להזרקה, וגם אולי כדי לחסוך, מוסיפים לריבה הרבה מים. ואז אם אלה שמוסיפים לריבה הרבה מים, המים שהכניסו לאותה ריבה הם לא מבושלים. ואז לא שייך פה דין של בישול אחר בישול, זה בישול ראשון. שמרחם בבישול ראשון לא משנה, לך יבש כל דבר אסור, זה איסור דאורייתא. לכן אם הוא יודע שמדובר בריבה, ולפי מה שמעתי מהרבה רבנים זה רוב המאפיות ככה עושים, בריבה עצמם מערבבים מים רגילים, צריכים להיזהר בזה, צריכים לבדוק האם זה ריבה נטו, ריבה נטו שבישלו אותה לפני. אם זה ריבה שבישלו אותה לפני, בזה הרב עובדיה כתב להקל, כיוון שזה בישול אחר בישול בדבר יבש, זה רובו יבש, אפילו שבזה מיעוט לח אפשר להקל. אבל אם זה חס וחלילה ריבה שירבו במים אמיתיים מהברז, מים שלא מבושלים, בזה גם דעת הרב עובדיה שאסור להקל בזה, למה זה מים שלא התבשלו אף פעם. וחס וחלילה להתיר, להשים מים, אפילו מעט מים, על גבי מקום חם, שחס וחלילה לא יכולים להגיע ליד צודות בו, ואז זה נהיה בישול ראשוני, ויש בזה איסור. לכן צריכים להיזהר. אנחנו מסכם את העניין. אם זה סופגניה שהכנת בבית, ואתה יודע שזה ריבה שהתבשלה כבר, ריבה שהתבשלה לפני כן, ואז היא מלאה בעיה, בזה דעת הרב עובדיה, כיוון שרובו יבש, אפשר להקל. אבל אם זה סתם סופגניה שלקחת מהחנות הרבה פעמים, אפילו שמעתי מרבנים שזה רוב הפעמים, שזה מעורבב במים, ולכן יש בעיה להניח לסופגניה, כיוון שיש בתוך הריבה מים, יש בעיה להניח אותה לגבי הפלטה, כי אז זה נהיה בישול ראשוני של המים שמעורבים בתוך הריבה, ויש בזה בעיה גדולה. צריכים להיזהר בכל הדברים האלו, מקווה שזה היה ברור, בעזרת השם שיהיה לכולם המשך יום מופלא וחנוכה שמח בעזרת השם.